חוזרת לי ולמה הלכתי מישהו אחר. לפעמים אני חושב איך לאהוב אותך הלילה. שלום לכל הצופים והצופות, סליחה על הכובע, אני בבד הר דיי. היום ננגן את השיר את לי לילה של בועז שרעבי. האקורדים הם AM, EM, DM, G, BM, F, C, C7. איך מבצעים את האקורדים? AM, EM, DM, G, BM רגיל, BM קל, F קל, C ו-C7, זה פשוט להוסיף פה את המיתר הזה. פריטה, אפשר לעשות מלא סוגי פריטות, אני לא אלמד את כולן, אני אלמד 2-3. אז יש לנו פה ארפג'יו כזה, נראה לכם מקרוב. מתחילה לנגן ב-AM, מיתר הבאס, מיתר שלישי, שני, ראשון, שני, שלישי, שני, שלישי. רק איתך אוהב הלילה, אפשרות נוספת, מיתר הבאס, מיתר שלישי, שני, ראשון, שני, שלישי, ראשון, שני. אפשרות נוספת, מיתר הבאס, מיתר שלישי, ראשון, שני, שלישי, ראשון, שני, שלישי. רק אותך אוהב הלילה. פריטה מספר 4. אם אתם מתקשים עם כל הארפג'יו ואתם רוצים יותר משהו יותר קל, אפשר לעשות פריטת מדורה, אבל בעדינות. דמדומים ומנגינות. אם אתם מסוגלים לעשות את זה עדין, זה יישמע טוב. דאון, דאון, אפ, אפ, דאון, אפ, אבל ממש עם, עם האצבע, לא עם הציפורן, אם אתם יכולים. אם תעשו את זה יותר באגרסיביות, זה יישמע ככה. רק אותך אוהב הלילה. פחות רומנטי. דמדומים ומנגינות. אלה הפריטות האפשריות, כמובן שאפשר לעשות מלא מלא סוגים, ואתם מוזמנים לשחק איתן. אולי אני אשים לכם עוד כמה למעלה, לשיקולכם, אם אתם רוצים להשתמש בהן. אני אשמח אם תעשו לי לייק, אם אתם מוצאים ערך בסרטון עד כה. רק אותך אוהב הלילה. והמתנה שלי הלילה מאותן האכזבות, רק אותך רוצה הלילה. לפעמים אני
הסרטון, אני אשמח מאוד ללייק. מי שלא יצטרף עדיין לערוץ הוואטסאפ שלי, אוי ואבוי, אתם מפסידים כל כך הרבה כיף, או כל כך הרבה סבל, הכל בעיני המתבונן. נגמרו הסוללות, בואו ננסה מיני סקסופון. היה כיוון, היה כיוון מצוין פה. מקווה שנהנתם מהסרטון, שתעשו לי לייק, שיתופים, תגובות, סאב, סופר תודה, ו... שיהיה לכם המשך שבוע סביר. ישנתי עם שיער עטוב. שלום לכל הצוף. שטויות שלי. הלילה. קמתי פלטה, אנא סלחו לי. יו, נגמרו הסוללות. בועז שרעבי או בועז שרעבי? איך כולם אומרים? לא טוב. ריטות, אבל זה מה שהצעתי. מוזמנים לערוץ הוואטסאפ שלי. איך אני אוהבת לייצר לעצמי מלא חומר ואז לערוך 3 שנים? רק אותך אוהב עליה קוסומו. טוב, זה החזיק שנה. אוף, לא הולך לי. הכל בעיני המתבונן. הכיתה חוהב עליה. נורא קשה. תראו, לא גזרתי את השערה, תראו איזה הזנחה.